אנחנו ממש מצטערים. אין רגע נתון שאנחנו לא חושבים עליהם, וכאילו איבדנו גם אנחנו שתי בנים. בזה אחר זה, הובאו היום למנוחות בבית העלמין משמר הירדן בקדימה. צמד החברים הטובים תומר ויינשטיין ויניב לוגסי, שנהרגו אתמול מפגיעת רכב בזמן שרכבו יחדיו על אופניים סמוך למחלף בני ציון. משפחותיהם של יניב ותומר ביקשו לשמור על פרטיותם בלוויות. ליה ביתו הבכורה של יניב, בת 13, ספדה לו. אבושי שלי, אף פעם לא חלמתי שתיעלם לי בשלב הזה או בשום שלב אחר. תמיד חשבתי שתהיה הסבא המושלם לילדים שלי. למזלי קיבלתי את החיוך שלך. אני מקווה שתענה בגן עדן. שעתיים לאחר מכן תומר נטמע לצד יניב. עדי אלמנתו של תומר ספדה לו. פעם אחת כבר שרדת את מלאך המוות, בפעם השנייה לא היה לך סיכוי. אני מבטיחה להיות חזקה בשבילך. אני כל כך אוהבת אותך, ולא מאמינה שאתה לא פה. חברו של יניב אמר שישמור על המשפחה. אנחנו במקום שנדע להמשיך עם המשפחה ולהיות, לא לשלם את המקום של יניב, כמו זה בלתי אפשרי, אבל כן להמשיך לתת איזשהו קשר לילדים ולהחזיק את הזיכרון של אבא שלהם. כמה שעות לפני כן, בבית משפט השלום בפתח תקווה, הובא להערכת מעצרו הנהג הפוגע, יונתן פדידה, החשוד בהמתה בקלות דעת של השניים. הוריו של פדידה, אלברט ואליס, הגיעו לדיון נסערים במיוחד. מה יש לנו להגיד? יותר גרוע ממה שהיה. אני מרגיש שהבן שלי הלך עם האנשים האלה. ראיתי את התמונות שלהם, את הילדים שלהם, אני סבא. אני מרגיש שהבן שלי הלך איתם. הוא הרוס, אנחנו הרוסים גם כן, מה שקרה למשפחות. אליס מספרת לנו בפעם הראשונה על גרסתו של בנה ועל שיחת הטלפון שקיבלה ממנו מזירת האירוע, עוד לפני שהתקשר למשטרה. הוא סיפר כל מה שקרה, שהוא איבד שליטה על הרכב, ושהוא לא יכל לבלום, ואז המעקה בטיחות בצד ימין העיף אותו למעקה בטיחות בצד הנגדי, וקרה מה שקרה. אלברט, אביו של יונתן, העביר ביקורת על הפקרות רוכבי האופניים בכביש המדובר. אני הלכתי היום לראות את המקום הכי גרוע, שראיתי שם שוב אותם נוסעים, אותו רוכבי אופניים, באותו צורה, באותו מקום, נוסעים בלי לשים לב, באמצע הכביש והכל. בדיון בניהולו של השופט ארז מלמד, ציין בוחן התנועה כי פדידה נהג במהירות מופרזת והיה בה השפעת סמים. אך ציין כי לא מדובר בתוצאה מדעית, אלא תוצאה ראשונית. ולא הסתיר גם את העובדה שייתכן שזה מגיע מחשיפה של החשוד, לאישון גרס מאדם אחר. האינדיקציה לגבי שימוש בסמים היא לאו דווקא משימוש בסמים, היא יכולה להיות גם מכיוון אחר, ולא נוסיף בשלב הזה. הוא לא השתמש בסמים. אבא שלו יש לו רישיון לקנאביס, הוא חולה סרטן וקרון, ואותו ערב הוא ישב איתנו, והוא כנראה ישן פסיבי ליד אבא שלו. באשר למהירות המופרזת הציג בוחן התנועה לשופט, תמונות המראות כי פדידה ביצע שיפורים במנוע רכבו, והפך אותו לרכב ספורט המגיע למהירויות גבוהות. לטענתם, נהג פדידה יותר מהמהירות המותרת, 70 קמ"ש. אני יכול להגיד לך שהוא לא ביצע שום שינוי ברכב. הוא טוען שהרכב נכנס לחוסר שליטה. זה לא משהו שהוא עשה במודע או סטה בכוונה. במשטרה ביקשו היום להאריך את מעצרו של פדידה בשמונה ימים. אך השופט מלמד דחה בקשה זו והחליט להאריך את מעצרו ביומיים בלבד, כדי לבחון את התקדמות החקירה המשטרתית מקרוב.